הנה האופנוע. איך קוראים לך? ג'ורג'. ג'ורג'. אתה יכול לעמוד איפה שהרכב היה? כן. הרכב היה פה. הרכב עמד שם. לא, טיפה יותר, לא? שמה. לא, אני מתכוון על הכביש. על הכביש, עמד הרכב. דודי. הנהג שכב פה. עמד על אותו מפה בשכיבה. הנהג שכב שם על הכביש. פה הוא שכב על הכביש. עכשיו דודי, המשלוח שלו היה, דודי בא משמה. דודי בא משמה, משבט לוי. דודי נסע בנתיב הזה, ככה, בנתיב הזה, והגברת לא נתנה לו זכות קדימה. הניידת מסתירה. היא באה מהנתיב הזה, אני אלך על הנתיב שהיא באה. היא באה משמה, מאיפה שג'ורג' רץ. היא באה משמה, מפה, ופנתה לכיוון הזה, ולא נתנה לדודי זכות קדימה, ופה הוא היה על הרצפה. בסדר גמור, צילמנו הכל, עשינו סרט וידאו.